אחת לכמה חודשים, מגזיני שחובר למגזין דרך האוכל, להפקה משותפת שעיקרה עיצוב ואוכל. אז החלטנו באמת לחבור לאחת הבלוגריות, שרית נובק ממיס פטל, ולצלם הפקה שכולה מתיקות לכבוד פורים, ושרית הכינה מנות קטנות ומיוחדות שאפשר להביא כמשלוחי מנות, או לערוך איתן שולחן מתוק במיוחד לוולנטיינס דיי. הכל נעשה בדירתה תל אביבית, הצופה אל הפארק. התוצאה של ההפקה היפה הזאת תוכלו לראות גם במגזין דרך האוכל וגם בנישה, כאשר בנישה תקבלו זווית עיצובית מעניינת, ובדרך האוכל תקבלו את כל המתכונים של המנות הטעימות והמתוקות האלה. טלי שחר גוטליב, עורכת מגזין דרך האוכל, המגזין הקולינרי מספר אחת בישראל. במגזין כל חודש מופיעות הפקות מתכונים, מלוות בתצלומים מרהיבים. יש במגזין גם מדורים קבועים, מדור בריאות, מדור טבעוני צמחוני חדש. יש לנו סקירות של מסעדות, טורים אישיים. בדרך האוכל יש גם מדורים קבועים, ביניהם מדור חדשות מקיף שמציג את שלל החידושים בתחום, האירועים, הזוויות שמעבר לאמנות עצמם, כמו גאדג'טים, כלים, אנשים שעוסקים בתחום, תערוכות, מסעדות חדשות, מנות חדשות, חדשות מחול. יש מדור בריאות, מדור צמחוני טבעוני חדש, מדור יין. מהחודש גם נארח בלוג באופן קבוע במגזין, מתחבר לעולם הזה שהוא כל כך נפוץ סביבנו. חברים לחדר האוכל. היי!